לילה רגיל למדי, כשברד מייג'ור והרוסתו ג'נט וייס, צעירים רגילים, עזבו בשעת ערב מאוחרת. נכון שענני סופה כבדים ומאיימים ילעו את השמיים והאזור אליו נסו, אך השניים, צעירים נורמליים, לא הניחו לסופה להרוס להם את התוכניות. היה זה לילה ששניהם עתידים לזכור לעוד הרבה מאוד זמן. הכל בסדר, ג'נט. הכל בסדר. בואי. פרד, הוא מחזור, אני מפחדת. עוד רגע, ג'נט. יכול להיות שיש להם טלפון. בואי. Yeah.
אותי. אבל קודם, בואו תכיר את המשפחה שלך. רוקי, ריף. שלום, רוקי. שלום, ריף. רוקי, שלום. שלום, רוקי. שלום, קולומביה. נו, מה דעתכם על התוצר היפהפה שלך? כמו פשוט, יצירת מופת, עליונות לשמה. הוא בסדר. נורי וג'נט, מה דעתכם? אני לא יודעת דברים שרירים מדי. עשיתי אותו בשבילך! אדי! לא, לא מעזור. היה ונגמר, בסך הכל מסר שפג תוקפו. מה קורה שם? זה... היה לנו סוג של קשר מנטלי. היה לנו קסם נעים. אין לו שרירים כמו שלך יש. רוקי. יש כאלה שדבר לא עומד בדרכם לסיפוק כתבותיהם הבסיסיות. ויש כאלה המעדיפים לפעול על פי מוסר ושיקול דעת. שברד וג'נט נמצאים כעת בצומת הדרכים. Thank you.
אני יוצא מכאן מחר בבוקר. אתה? אני חושב שכן, ברן. מפלצת, מה עשית לג'נט? סידרת אותי, אני לא הייתי, אף פעם מעולם לא הייתי. אני יודע, אני יודע. זה לא היה לגמרי. שלב שנהנה. לא, תפסיק. לא, ג'נט, ג'נט. ג'נט פה בטח קשיב. אתה רוצה שתתעורר ותראות לך ככה? ככה, איך ככה? ככה!
מגורי אנשים, אדוני. רוקי! ג'נט. יכול. למה איתו ולא איתי? או, איזה בכיין! כמה פתטי! המטען החולי שהבאת איתך איזה לחלל את היצור היפה שלי! או, רוקי, איך יכולת לבגוד בי כך? תראו מה מצאתי! ג'נט! רד! רוקי! ג'נט! רד! רוקי! ג'נט! רד! רוקי, תקשיבי טוב! אני בניתי אותך, ואני יכול לפרק אותך באותה קלות! אני מניחה שאתה מתכנן לעשות לו בדיוק מה שעשית לאל! אפשר רק להתפלל לזכרו של רוקי. כרגע אפשרתי לו. הוא גם ככה לא הביא תועלת. בגרב סטנס גלגלה
תהי לבכור, כי רציתי מלמלה כמו שלה. זה מאוחר מדי להסברים, אדוני.